נושא כזה, אתה אומר, שאלה פשוטה, יש הורים שיש לילדים שלהם הפרעות קשר לריכוז, או הפרעה אחרת לגמרי. או הפרעה אחרת לגמרי, מה שאתה רוצה לשים פנימה הפרעה, והם רוצים לעזור לילד, כי הם אנשים נחמדים וטובים, והלב סובל, והם לא יכולים לראות שהוא סובל, כואב להם הלב שהוא סובל ורוצים לעזור, וזה יחצי בציניות כמובן, כן? הם כל כך רוצים לעזור לילד, כי הילד אומר, אין לי בעיה, אני רוצה להשתגע. לא, מה, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לעזור לך, אנחנו רוצים שתקשיב יותר טוב בלימודים, מה פתאום שלא תקשיב, אתה צריך להקשיב, אם לא תקשיב, לא תגדל. אוקיי, הם רוצים לעזור לו, ונניח שבאמת יש לו בעיה, אוקיי? אבל הם לא מצליחים לקחת אותו לטיפול, כי הילד לא מוכן ללכת לטיפול. וכשאמא שלו אומרת לו, בוא לטיפול, הוא אומר, לכי אין לטיפול, אני לא צריך טיפול, את צריכה טיפול, את לא תגידי לי שאני צריך טיפול, מיד שתגידי שאני צריך טיפול. אם אתה חגב, זה ילד גדול, אתה דווקא ילד... כן, ילד גדול כזה. זה אותו דבר, זה אותו דבר, זה אותו דבר, אותו דבר. והדבר הזה נכון לא רק לילדים, זה נכון גם לבני זוג. אני חושבת שהוא צריך ללכת לטיפול, אני חושבת שהיא צריכה ללכת לטיפול, אוקיי? והוא לא רוצה ללכת לטיפול, מיד שתגידי לי שאני ללכת לטיפול, וכולי וכולי. עכשיו, השאלה היא זה מה עושים. אז בעיקרון, אין לזה פתרון ישיר. זאת אומרת, אתה לא יכול לקחת מישהו לטיפול כשהוא לא רוצה ללכת לטיפול. למה אתה לא יכול? למה זה לא יעבוד? כי הכל מושלם. למה זה לא יעבוד? למה? כי הבן אדם... לא, בוא נעשה את ההיפוך, כי הבן אדם אף פעם לא מושלם, אבל יש פה בעיה אחרת. כדי שטיפול יצליח, כל טיפול מחליף בעיה בבעיה, בסדר? עכשיו, אבל אלא מה? שכדי שהוא יצליח, אתה צריך לרצות את הבעיה השנייה. עכשיו, אם בן אדם יש לו בעיה קשה לריכוז, נגיד, אם הוא לא רוצה לפתור אותה, אתה לא יעזור טיפול, הוא לא רוצה לפתור אותה. לא משנה מה תעשה, הוא לא רוצה לפתור אותה, אוקיי? עכשיו, אתה לא יכול להכריח מישהו, עכשיו, מה קורה? מה זה טיפול? טיפול זה בעצם לשנות מציאות. עכשיו, במקום שהוא יהיה כזה, הוא יהיה כזה. עכשיו, כדי שהבן אדם ירצה לשנות המציאות, יש מלא דרכים, אבל בעיקרון, כדי שהוא ירצה, הוא צריך לרצות לשנות את המציאות, ואז נלביש לו את הפתרון. אבל אם הוא אומר, אני מתנגד לשנות את המציאות, אני שונא את השיעור, לא רוצה להקשיב, אני רוצה לדמיין את עצמי משחק בהפסקה תוך כדי שיעור, ככה ושאני לא יודע מה אני מדבר. עכשיו, זה תת מודע שלא רוצה את זה אפילו, אפילו יכול להיות תת מודע, יכול להיות שהוא לא אומר, תת מודע שלא. רק עכשיו, תמיד. בלי לבדוק מה אמרת, היא לא עושה את עכשיו, עושה את זה תמיד. אוקיי. עכשיו, אם הבן אדם עצמו לא רוצה, זה לא כל כך אין טעם לריב איתו, בפרט שיש פה בעיה אחרת גם כן, שאתה כאילו מכריח את הבן אדם לחשוב שיש לו חיסרון. הוא לא רוצה. הוא לא חושב שיש לו חיסרון. מה תגיד לו שיש לו חיסרון? אתה אומר לו, טוב, כי כשהוא יגדל, זה לא רוצה שהוא יגדל, הוא עכשיו רוצה לשחק. מה שהוא יגדל, מה אכפת לו מה יקרה שהוא יגדל, זה לא מעניין. ומה הפתרון? אז מה בכל זאת? אז מה כן עושים? הפתרון הוא כזה, אוקיי? מה הפתרון, מה שצריך להיות, זה שאותו הורה, שהוא יהיה המטפל. אם להורה מספיק חשוב, יש פה שני דברים. יש הורה שחשוב לו הילד, ויש הורה שחשוב לו חצי הילד. אם חשוב לו חצי הילד, הוא אומר, אני רוצה לקחת את הילד לטיפול, והילד לא רוצה. מה נעשה? מה נעשה? לא יודע מה לעשות. באמת אתה רוצה לעזור לילד שלך? תלמד אתך, לטפל בילד שלך. תבוא אתה לפגישה, ואתה תציף את הבעיות, ויסבירו לך מה אתה צריך להגיד לילד. עכשיו, ולאו דווקא בצורה ישירה, כי זה לא אומר שאתה עכשיו תגיד לילד שלך, תקשיב בלימודים. יסבירו לך מה להסביר לילד, איך לעשות בפסיכולוגיה הפוכה, ומפה ומשם ומשם ומפה, כדי לגרום לילד להקשיב יותר, להיות נחמד יותר, או שלא יהיה לו בעוד התנהגות, שלא יהיה אלים, שלא זה. עכשיו, אז מה הורה אומר? הרבה פעמים, לא, אין לי כוח, עזוב, נו, מה עכשיו אני אלך, זה עזוב, זה לא מתאים לי. אם הילד רוצה, אז אתה לא באמת רוצה שהילד... אתה לא מוכן להשקיע. לכן מה שאני מנסה לומר, זה מה שצריך לעשות פרקטית, זה אם את או בדבר רחב יותר, אם אתה רוצה לשנות מישהו והוא לא מוכן להשתנות, והוא לא מוכן לבוא להשתנות, אז תבוא אתה, ואתה תלמד איך לשנות אותו. או תלמד איך להסתנכרן איתו. כי בסופו של דבר, זה לא שההורים הם תלית שכולה תכלת, והם הכי חכמים וזה, ורק הילד הוא עקשן פרד. לא, לא. גם ההורים עצמם לא מבינים בדיוק, ולא זה, ולא זה, וכל הסיפור. ולכן, מה שצריך לעשות זה ההורים צריכים, כי תכלס, איך הם יהיו הורים? במקרה, נכון?
ויצא ילד, נכון? זה לא שם, זה לא שם לפני, משהו קורס, למדו, הבינו, מה הם מבינים? מה, אין לו, הוא לא רוצה להקשיב בלימודים, מה ילד הזה, זה קודם לפני שבית הילדים. כאילו, להשאיר את הסירה, אתה צריך היום רישיון. כדי, אתה צריך רישיון. נכון, כי מי ינפיק רישיונות? כי רישיונות זה לפי קנה מידה, ואיך נדע מה הקנה מידה? כל אחד אומר, אני רישיון זה רק עם אותה כזה, רק עם אותה כזה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שהדברים האלה נלמדים. אם לילד יש בעוד התנהגות, בעוד קשב וריכוז, לא משנה מה זה יהיה, והילד לא רוצה לבוא, מה שצריך לעשות זה שההורה צריך לבוא לפגישה, והוא צריך קודם כל להבין את הילד, להבין למה הילד מתנהג ככה, מה מניע אותו, אין לו שום הפרעת התנהגות. אפשר לזאת שהוא יוכל להבין את היותר מתוך... נניח של ההורה של כל הילדה, יש, תקשיב, בדרך כלל אצל הורים, בדרך כלל אצל הורים, בפרט במערכת החינוך שלנו, הם בטוחים שהפתרון היחיד שיש לילד זה לתת לו כדורים בעיקרון, אוקיי? כי הפסיכולוג, מה שהוא יודע במקסימום לעשות, זה להבחן שלילד יש הפרעה. מה עם פסיכיאטר הדרך אגב? זאת אותה דבר, פסיכיאטר יודע לתת לך את הכדור, בסדר? עכשיו שנייה, עכשיו, מה הוא יודע לעשות? עכשיו, אתה אומר, מה, אני צריך את הפסיכולוג שיגיד שהילד שלי יש בעלי התנהגות? גם אני יודע שיש לו בעלי התנהגות, בשביל זה הבאת אותו לפסיכולוג. אני רוצה שהפסיכולוג יסביר מה לעשות כדי שהוא ישנה את זה. עכשיו, בדרך כלל ההורים במצוקה, והמצוקה מתחילה מזה שלא מבינים למה בכלל הילד מתנהג ככה. עכשיו, למה לא מבינים? כי הילד לא מסביר, והילד לפעמים גם מסביר במסרים מנוגדים. כי הילד לא, הילד לא מבין את עצמו, ועוד שהוא לא מבין את עצמו, לפעמים הוא חושב שהוא מבין את עצמו הפוך. כאילו, הוא חושב שהוא מבין את עצמו, והוא מסביר את עצמו, אבל זה הפוך מה שהוא באמת מתכוון. וההורה אומר, אבל הוא אמר לי, כן, אבל אתה לא יודע שהוא חשב הפוך. והוא אומר, מה שאני יודע שהוא חשב הפוך, ההורה אמר לי ככה. וזה סיפור מהסיפורים. לכן, יש אנשים שמבינים את הנושא, ואז אתה בא לבן אדם, קובע פגישה, ואז הוא מסביר לך, קודם כל תבין מה עובר לילד בראש. קודם כל תבין את הבן אדם, יש בן אדם, מה עובר לילד בראש? מה מניע אותו? לא משנה מה ילד אמר. ילד יכול להגיד לך, כואב לי האוזן, מתקרב שכואב לו רגל. זה לא משנה מה ילד אמר. הוא אמר, אני... זה... לא משנה מה אמר. קודם כל נבין מה מניע אותו, מה הרצונות שלו, מה המטרות שלו. קודם כל נבין מה החומר גלם שלנו. עכשיו נבדוק מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, איך לעשות, איך לעשות בדרך סיבובית, איך לעשות בדרך עקיפה, איך לעשות באמצעות מסרים כאלה, איך לעשות באמצעות בתת מודע, להגיד לו ככה, הוא יחשוב ככה, דברים כאלה. אבל אז ההורה באמת הופך להיות הורה, כי זה תפקידו להיות מחנך, לא תפקידו לעבוד, אולי זה כן תפקידו, הכל תפקידו, יכול גם להזניח את הילדים, אבל בעיקרון, מה ההורה אומר? אני תפקידי לעבוד ולממן את הפסיכולוג. לא תפקידך להיות הורה שלו, נכון? אז אתה תממן לעצמך את הפסיכולוג ותבוא, והוא יסביר לך איך אתה תהיה הפסיכולוג של הילד. מה, חינוך הורים, אז אתה צריך לחנך אותו, לא פסיכולוג. אז אתה תלמד איך לחנך אותו. נכון שזה תהליך וכו' וכו', אבל זה גם אפשר בהזדמנות אחרת להעלות בעיה ספציפית של התנהגות או זה ולדון בה. אבל הקו המנחה אומר שההורה הוא עצמו צריך להיות המחנך, וההורה צריך לבוא, וגם אם הילד לא רוצה לבוא לפגישה, זה יותר טוב אפילו, שההורה עצמו ילמד, שיבין את עולם הילד, שיבין הילד הוא לא רובוט, שיבין מה מניע את הילד, אדם הילד לא יודע להסביר את עצמו אם זה ילד קטן, עד שהילד הזה יכול להיות שבעוד 40 שנה, הוא רק יבין למה הוא לפני 40 שנה עשה ככה. תבין, אבל איך עכשיו תחכה 40 שנה, זה כבר מאוחר. אז עכשיו נבטבו, ואנחנו נסביר לך היום, למה עכשיו, מה הוא יבין בעוד 40 שנה, למה הוא עושה את זה היום. אבל איך הוא יכול לתת עצות, כאילו צריך לפגוש את הילד כדי להבחן מה הבעיה. אז התשובה היא פשוטה. ואז אדריך אותנו בהתאם. אז התשובה היא פשוטה. את אומרת, אבל אם לא פגשת את הילד, איך תוכל להסביר מה צריך לעשות? מאוד פשוט. זה נכון ולא נכון. ברמה הפרטנית, לא פגשתי את הילד, אין לי מושג בדיוק אם מי הוא רב בשיעור, אם הוא רב עם ההוא, רב עם ההוא, לא יודע, איך זה? לתאר. אבל זה לא משנה, אבל זה לא משנה. תקשיבי, קודם כל ההורה מספר על הילד. אבל בסופו של דבר זה לא כל כך משנה, כי המבנה האנושי הוא אותו מבנה אנושי. זה לא משנה, ילדים זה אותו ילדים. שיש בעת התנהגות, זה בעת התנהגות, ובן אדם מבוגר אלים, ובילד אלים, זה נובע מאותו דבר. זה לא, אין משנה, אין הבדל. ממקומות אחרים, מדברים אחרים, כן, אבל לא באמת, רופא טוב לא צריך לראות את החולה כדי להגיד לך מה התרופה. אתה אומר לו, זה הסימפטום, אני אומר לך, תקשיב, זה המחלה, זה התרופה. אם אתה פיזיקאי טוב, אתה יכול לשבת בבית ולהגיד מה יקרה בחלל, שם בלי להיות בחלל. אתה אומר, הנה זה, אתה אומר, שם זה ככה.
אז אתה אומר לו, רגע, אבל הרוח זזה במהירות כזאת. אה, מהירות כזאת? אוקיי, שים כזה. אבל תהיה שיש בזה חיסרון גדול, כי אתה לא באמת בלי להיות. אתה מניע, זה הבסיס הנחה. לא, לא, עם השכל שלך. זה הרבה יותר טוב מכלום. לא, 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 זה הרבה יותר טוב מאשר אם אתה רואה. גם כשפוגשת לו. זה נכון. חברים, תקשיבו, אני מסביר משהו. אלה שרואים, הוא אומר, אני צריך לראות את הילד. למה? הוא לא מבין. אז הוא אומר, בוא נראה, לפי מה שאני רואה, אני אגיד. לא, לא. אם אתה לא יכול להבין אותו בלי לראות, אז אתה גם לא יכול להבין אותו גם אם אתה רואה. אם אתה מבין את התהליך כתהליך ברמה השכלית, איך עובד נפש האדם, איך עובד זה, ממה נובע זה, ממה נובע זה, אתה לא צריך לראות אותו. אתה לא צריך שיגיד לך, הנה, אתה רואה, הנה הווידאו, הנה הרביץ, מה זה משנה? אתה חייב להיות אתה חוץ. אתה מבין את זה. אבל אתה חייב להיות אותו. אני לא חייב אותו. דרך כלל זה תשאל את הילד על ההורים שלו, ואם אתה רואה את ההורים שלו, לא, מי שואל את הילד על ההורים שלו? זה את שואלת את הילד על ההורים שלו, אני לא שואלת על הילד על ההורים שלו, מה אכפת לי להורים שלו? אני נכון, אני לא... אבל לא אכפת, ולכן זה לא מוביל לשום מקום. מה זה מוביל? טוב, אתה תספר לי כמה את שלך גרוע, אני אשאל את הילד מה ההורים שלך עשו לך, ואז עכשיו בנבנו למה אתם רבים. מדהים. זה לא אומר כלום. זה לא נתן שום דבר. אני יודע. מה הוא אמר? הוא אמר, כדי להבין את הילד, אתה צריך להיות הוא. שאלה אם זה הוא. הוא הילד. לא, זה הוא. אני זה הוא. מי הוא בכלל? זה בדיוק מה שקרה. כן, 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 אני טופל. עכשיו, לא, אני רוצה להגיד שזה הילד, שזה לא מופשב מילד. שנייה. כדי שהורה יוכל לעזור לילד שלו, הוא חייב לזהות, נגיד שילד אין לו קשב, יש לו הפרעות קשב וריכוז. כדי שהורה יוכל לעזור, הוא חייב לראות איפה אני כהורה יש לי הפרעות קשב וריכוז, ואיך אני מתמודד איתם, ואיך... אתה חייב לראות את הבעיה שלא אצלך. אם אתה לא מצליח לראות את הבעיה שלא אצלך, עבוד. נגיד שילד שלך אלים, תבדוק איפה אתה אלים, למה אתה אלים, לא איפה היית אלים, איפה אתה אלים היום, למה אתה אלים היום, תבדוק. אתה יכול לעזור לכולם, כי אתה... אני הכל, אני גם יותר חכם מכולם וגם יותר טיפש מכולם. מה שאת רוצה, רק יותר מכולם. סתם, אני במקסימום, לא משנה של מה, של הבעות ושל הפתרונות. זה מה שקבעתי הוא. עכשיו, כשמישהו בא אליי נגיד עם איזו מחשבה, אני חושב יותר ממנו. מה שהוא חושב לא יודע מה, אני כמו רק קצת יותר. אז אני מנתב אותו לכל ה... אתה מבין, נגיד שבא מטופל, שהוא מפחד מאיזה. אתה מפחד מזה, אני מפחד מדברים יותר גרועים. בסדר? אז אני נפתוח גם את זה. הפרעות קשב וריכוז, הכל, יש את כל הבעיות, יש את כל ההפרעות הנפשיות וגם את כל הפתרונות. אבל זה לא שאתה אומר לו מה אתה פחד מזה, אני פחד יותר, אתה פשוט אומר לה... אולי אני כן אומר לו. אני שואלת, אתה לא קובעת, לא, זה גם לא משנה מה אני אומר לו בכלל. זה לא משנה מה אני אומר לו. אני אומר, התהליך שאתה עושה עם עצמך, אז אתה... אני לא עושה עם עצמי שום תהליך, אני רק מנסה למצוא מה הדרך הקצרה ביותר להוציא אותו החוצה. זהו, יש לו במבוך, איך שולפים אותו, עושים אותו בחוץ שירגע, זה הכל. לא, אבל אז אנחנו עוברים...